אנחנו בעיצומה של המלחמה. אנחנו הצבנו יעד ברור להשמיד את היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס. את הדברים האלה אנחנו עושים באופן שיטתי. קודם כל, שלב הבלימה שהסתיים. השלב השני, קטישה מן האוויר, שנמשך כל הזמן. השלב השלישי, צהל הרחיב את כניסתו הקרקעית לתוך רצועת עזה. הוא עושה זה בצעדים מדודים, מאוד עוצמתיים, תוך התקדמות שיטתית, צעד אחר צעד,